למה כדאי לנו להימנע מהמילים כן, אבל כמעט תמיד בחיים שלנו? תקשיבו טוב, זה טיפ מטורף לאיכות החיים שלנו. אז ככה, כשאנחנו מקבלים מחמאה, כשאנחנו מפנים את תשומת ליבנו למשהו טוב שקורה, ואנחנו אומרים, כן, אבל לא ממש יכולתי להתאמץ יותר, לא ממש הרווחתי מספיק, כן, אבל זה עלה לי רק 30 שקל. כן, אבל אוקיי? כשאנחנו משתמשים במילים כן, אבל מה קורה בעצם? מה אנחנו עושים בעצם? וזה מזעזע אותי לחשוב מה אנחנו עושים, כי אני בעצמי חוטאת בזה, ואני רוצה להיגמל מזה, וגם להסביר לכם למה כדאי לנו, לכולנו, להיגמל מזה. כשאנחנו אומרים כן, אבל, מה אנחנו עושים? אנחנו מתמקדים בהן בחיים שלנו. אנחנו רואים את הרע, אנחנו רואים את החוסר, את הרע. אנחנו מתמקדים פשוט בהן, בחוסר. ומה קורה כשאנחנו מתמקדים בחוסר? אנחנו נראה הרבה יותר ממנו בחיים שלנו. הפוקוס שלנו הולך לחוסר. וזה בדיוק הפוך מתודעת שפע, בסדר? כשאנחנו רואים את החוסר, נראה הרבה יותר ממנו בחיים שלנו. אוקיי? אנחנו רואים את הרע, נראה יותר רע. וזה גם מזעזע עוד יותר להבין שאנחנו בעצם לא רואים את הטוב. אנחנו לא רואים את היש כמו שצריך. אנחנו לא מפנים את תשומת ליבנו ליש. כשאנחנו נראה את היש, כשאנחנו נראה דווקא את היש, דווקא בתוך הדברים הלא טובים שקורים, נראה מה טוב, ונשים את הפוקוס על מה שטוב, אנחנו נראה הרבה יותר טוב בחיים שלנו. זה מטורף, כי ככה המוח עובד. מה שנתמקד בו יגדל. זה חוק כזה, זה ככה, זה קורה, אוקיי? מה שנתמקד בו יגדל. אנחנו נראה טוב, אנחנו נקבל הרבה יותר טוב ממנו בחיים שלנו. ולכן, ויותר מזה, אוקיי? יותר מזה. כשאנחנו רואים את האין ולא רואים את היש, אנחנו בעצם, ואני אהיה פה בוטה, אנחנו בעצם יורקים לבאר שאנחנו שותים ממנה. זאת אומרת, אנחנו בעצם, במקום להגיד תודה על מה שיש, אנחנו פשוט לא מוקירי תודה, וזה כאילו לדחות את השפע ולא להגיד תודה על מה שיש. זה כמו לירוק בפנים, סליחה שאני ככה בוטה, לטוב שאנחנו מקבלים. וזה מזעזע, אוקיי? בגלל זה כזה, זה גורם לי ככה מין צורך ככה לזעוק את זה החוצה. אז זהו. אז להימנע כמעט תמיד מהמילים כן אבל. לשתוק, בסדר? לשתוק, לקבל את הטוב ולהגיד תודה על הטוב. בסדר? לסתום. זה דבר אחד. לא להקטין את היש, לראות את היש, לראות את היש. למה אמרתי כמעט תמיד? כי מתי כן אפשר להשתמש בכן אבל? כשמישהו, תקשיבו טוב, מתי כן? כשמישהו רואה רע. כשמישהו אומר דברים לא טובים על עצמו. שם, כן אבל כדי לראות את היש, כדי לראות את השפע בחיים שלנו. אז כן, אבל תראה איך הצלחת. כן, אבל תראה כמה אתה מוכשר. תראי כמה את מדהימה. תראי כמה את עושה. כמה את נפלאה. כמה דברים כבר הספקת לעשות היום. אז כן אבל לדברים חיוביים, לטוב, ליש בחיים שלנו. ולהימנע מהדבר שאנחנו מרבים בו לעתים, שזה הכן אבל לשלילי, לראיית הרע. סבבה? אז זה טיפ שמשנה חיים, שמשנה איכות חיים. ולכן חשוב היה לי להעביר לכם את הטיפ הזה היום. אני גם עובדת על זה. בואו, נעבוד על זה, נשפר את איכות החיים שלנו,
נגדיל את השפע בחיים שלנו ואת הטוב בחיים שלנו. יום טוב, אנשים!